אנחנו היינו שם כשהבנות פגשו את מאפר העל עומר אסף וניסו להגיע להחלטה אילו צבעים מתאימים לכל אחת מהן. היית גרס מגיעות לבחור את הצבעים לסדרת האיפור החדשה שהן מוציאות בשיתוף עם חברת קרליין. רגע לפני פגשנו אותן כדי להבין איך מסתדר איפור על הפנים בזמן שהן רבות ביניהן. וצבועה זה משהו שלא שמעתי בחיים. אני לא אמרתי לך... ואמרתי צבועה, בעקיפין, אבל אמרת לי צבועה. זה לא קשור. אני לא הייתי מאופרת באותו יום, אז זה בסבבה. זה מקרב אותנו, הריבים. נכון. זה לא מרחיק. סבלנות, סבלנות, סבלנות. כאילו לספור עד עשר, לספור עד עשר. וגם... אני עד אז עד שאבישג תלמד לספור עד 20, שלוש הבנות נפגשות עם עומר אסף, להחליט מה הצבעים של הלק והגלוס שיישאו את שם הסדרה. אתם בוחרות לק אחד שיהיה שלכם וגלוס אחד שיהיה שלכם. לא יכולה. אני לא יכולה, אני גם לא יכולה. לא, אני רוצה את זה, ואת זה, ואת זה. זה יותר קים. שוקי, בבקשה, פעם אחת, ציפורן אחת, זה יורד, זה לא עכשיו קעקוע. זה צבע שלא מתאים לי, זה לא מתאים לי. תהי זה יפה, מאוד מתאים לך. מה אתה חושב? תראי, אם את בהירה, צריכה תמיד לחשוב על כיוון יותר של גוונים שיהיו חזקים. שיזוף תמיד מקפיץ את כל הצבעים של הלאקים. זה שלי. מה, מהם? כן, נראה לי נלך על... סיימנו לאקים? מוכנות לגלוסים? תנסי, לא בנסי. מתחילים מהאמצע, קצת מריחה, לא צריך להמיס המון, ויוצאים לצדדים. קין יכולה להיות גם הכתום, גם האדום, ואני גם חושב שהסגול על קין. יש פנינים בעצם קצת כחולות שגורמות לחיוך להיות לבן יותר. בהמלצה שלך? כן. אני אלך על זה. אז הבחירה הגורלית נעשתה, אבל היום של האיט גרלס לא ייגמר בלי איזה שיעורון קטן למה בשום פנים ואופן לא עושים, מאת עומר אסף. כל פעם שאת באירוע צריכה לחשוב, ללכת למקום הכי סייפטי באיפור. לא לנסות דברים חדשים לפני אירוע. אם את שמה הרבה סומק וכאלה, אז תפדרו לפני הסומק. שימר יותר מדי זה טעות מאוד מפוצה. השפתון שלא מקפידים למלא את הבפנים, ואז את מחייכת ורואים שכאילו השפתון כבר לא במצב טוב. כמו שבטח שמתם לב, אין בהרכב חסר, אדל לא הגיעה לפגישה, ואף אחת מהחברות כאן לא מוכנה לקבל החלטה בשבילה. אתם אומרות, עדיף לא לבחור לאדל, שהיא תבחר לאדל. תסלח לקימי, אני מאמרת, אני מאמרת. לקימי תסלח אם נבחר. מעניין למה. אני לא בן אדם בריא. אני יכולה להם, חבר שלי לא פה, באמת.